ברשת. חם ברשת, ועכשיו חברים אני רוצה להכיר לכם בחור צעיר מוכשר בשם דודי פטימר, ארכיאולוג הלא רשמי של המוזיקה הישראלית. דודי למעשה הקים את הדודיפדיה, שזה מאגר עצום של תעודי וידאו של המוזיקה הישראלית וכוכביה. דודי, שלום לך. שלום ישי. שמע, זה נשמע מגניב, מה, וידאו, וארכיאולוג הישראלי. ספר לנו מה זה ואיך הכל התחיל. טוב, קודם כל דודיפדיה, אני קורא לזה האנציקלופדיה המקוונת של המוזיקה הישראלית. זה התחיל מתוך מטרה שלי לתעד את המוזיקאים והנגנים שפעלו פה. בזמנו ראיתי ש... כשהייתי בן 20, לפני הרבה שנים, ראיתי שיש מחסור של מידע במוזיקאים כלשהם, והתחלתי... אגב, גם היום בעידן בעניין הגוגל והוויקיפדיה, עדיין יש מחסור? כן, יש אמנים שאתה עושה עליהם גוגל ואתה לא מגיע אליהם, כאילו אתה לא יודע מה איתם. יש הרבה כאלה. יש הרבה כאלה, גם נגנים, אתה יודע, מוזיקה זה גם נגן, גם מעבד, גם זמר. אז אני יודעים עליי הכל, נו, מה אני אעשה? אני פשוט... אתה לא מפסיק לדבר על עצמך. כן, נכון. טוב, אז... אז מה אתה עושה, דודי? אני נפגש איתם, מקליט אותם, מראיין אותם, ומעלה את זה על כתב, וחלק מתעד גם בוידאו. בוא נראה שנייה קטע קטן של גבי שושן, בבקשה. אני דודי פטימר וזה גבי שושן, שלום גבי. שלום דודי. אנחנו עושים כתבה עם גבי שושן על האלבום החדש שלו, מקום לשינוי. מקום לשינוי. שאמור לצאת בקרוב. נדבר על גבי, על הקריירה הארוכה שלו, על מה שהוא עושה בימים האלה. תראו איך הוא נראה, איזה לוק, איזה חתיך הוא היום. כן, האמת היא שידעתי שאתה הולך לשים אותי ליד התמונה הזאת וזאת. נכון, נכון, אז... יש פה גם תמונה אחת. כן, לא, אז... אז תתכוננו שבוע הבא לכתבה ב-TV Times, עם גבי שושן. תודה רבה לכם. תודה. וואו, פה, באת לתעד, ובסופו של דבר זה רעיון עצוב, שכמעט, האחרון כמעט, לא? כן, זה הרעיון האחרון שהוא נתן. למה הוא נפטר? זמן קצר לפני שהוא נפטר. לא ידעתי. בדיעבד זה נהיה מצמרר, אבל באותו זמן זה היה בשבילי, אתה יודע, חלום, לפגוש את גבי שושן. הוא הופיע אצל אבא שלי במולדת. אבל זו פעולה אדירה של דבר שככה הרמת לרשת, ובעצם זה הרעיון האחרון, הזיכרון האחרון מגבי שושן. כן, זה קרה לי גם עם מרים אביגל, וקרה לי עם עוד אמנים. אולי זה אתה הבעיה? תגיד, אבל הפרויקט הזה הוא הרי נפלא, זה מה שזה עושה לנכסי המוזיקה הישראלית. האומנים מתמסרים בקלות? כן, שמע, 90% כן, 5% אל תדבר עליי, אל תדבר עליי, אז לא הסכמתי, מה קרה? זה דור אחר, דודי, ספר להם, זה דור אחר, זה דור שאין לו את הפלצנות, מה שקורה ביום יום. בואו נבדיל, אני מתעסק בתיעוד של האמנים הוותיקים, כי על הצעירים, אותם אני מראיין בפורמטים אחרים, שזה לא חסר מידע עליהם. מי הדמות אולי הכי מכובדת, הכי ידועה שאתה ראיינת? קשה לי, כי אם אני אגיד אחד, אז השני יעלה. תן לנו כמה שמות. אני אגיד, יורם גאון, דובי זלצר, שייקה פייקו, וואו, אתה ממש עושה חסד עם ה... כן, הוא ממש בונה את הארכיון. אתה גם חשפת את ההקלטה הראשונה של אריק איינשטיין, אם אני לא טועה. לא ההקלטה הראשונה. באחד מההקלטות הראשונות. כן, בוא נגיד שהעיסוק שלי זה מלבד הביוגרפיות, זה לאסוף כיתה ארכיון שלא יצאו על תקליט או על דיסק. תקליט זה מה שהיה פעם, ויניל, אתה זוכר, פטיפון וכל זה. ודאי שאני זוכר, ג'קי לא זוכרת. לא, אני זוכר, אבל אני שואל, אתה מרוויח מזה? כאילו, מה האינטרס שלך? האינטרס שלי זה קודם כל לא כסף, זה יותר לתרום את עצמי למה שאני יכול, למען המוזיקאים. ג'קי, תדעי לך שיורם גאון הגדול אמר עליו שהוא ראוי לקבל פרס ישראל. זה נכון, אני גם חושבת. דודי, אתה אמור לקבל פרס, ואני אדאג שאתה תקבל אותו. בואו תעשו תחרות מי מחכה יותר טוב את יורם. אוקיי, קטלת אותו, אנחנו נמשיך. תגיד, דודי, בגדול, איך הדבר הזה הגיע ממך? מה, אתה איזה פריק של מוזיקה? מה, מאיפה זה הגיע? דבר ראשון, כן, אני פריק של מוזיקה. גדלתי על מוזיקה ישראלית, יותר נכון. אני זוכר שאמא שלי הייתה משמיעה לי קלטות של גבי ברלין. וואו. כן, גם אותו ראיינתי אגב. ולמעשה השירה העברית הייתה טבועה בי מילדות. אבל אחרי הצבא החלטתי שאני רוצה לקחת את זה צד אחד קדימה. ולקחת. כן, ולקחת. האמת היא שאותי מעניין איך הולך תהליך איסוף החומרים. הרי בדרך כלל מה שאנחנו עושים זה נכנסים לגוגל ומחפשים חומר. פה אתה צריך לבנות את החומר בעצם ולהעלות אותו לרשת. אז מאיפה אתה משיג את כל האינפורמציה שלך? אז זהו, מאמנים עצמם. אני בא איתם, יושב איתם איזה שעתיים, שלוש. מהיום שהם נולדו, או לפני זה, ועד היום, כאילו.
דודי, אתה מקסים, מדהים, אתה נכס למוזיקה הישראלית. יש לך גם תוכנית רדיו, נכון? הגיע הזמן... יש לי פינה אצל גבי גזית. הפינה אצל גבי גזית, זה גם נהדר. הגיע הזמן שתעשה את זה אולי גם על זמרים חסידיים. עשיתי. ישר מביא את עצמו. עשיתי. תן לנו שם אחד. עשיתי על המלחין ראובן סירודקין, מנשה לברן, לא חסרים. נכון, יפה מאוד. מה עם מישאל לפידות? תודה רבה לך, דודי, תודה רבה לך ולדודיפדיה. תודה לכם. בהצלחה. לא נפסיק לשיר, אנחנו עוברים כמובן לשאלת הרב.